סליחה, לא התכוונתי להעיר אותך. אתה יכול להמשיך עם נוח, אתה בטח מותש. מתי אני רגיל להיות מותש? רואים שהרגע ירדת מהספינה. אנחנו לא כל הזמן מנומסים פה. פה? פלסטינה. אמרתי שזה החלום שאני אתעורר במחנה הקורים. הייתי מצפה ממישהו שהגשים חלום להיות קצת יותר שמח. פשוט מרגיש קצת חסר. ברור שזה מרגיש חסר. באת לארץ ישראל וקיבלת את מרפאת שיבולים. הכל טוב. רות, אני פה לעזור לך עד שתתאקלם. רות. שם יפה, עברי, תלכי. מה שמזכיר לי, צריך לבחור לך שם. כן, אני יודע. אמרתי שהקיבוץ רוצה שמות עבריים. משהו כמו אריה, אברהם, אתה יודע, שהבריטים לא ידעו שהרגע הגעת שם. חוץ מהשם לא נשארו להרבה דברים אחרים משם. סליחה. אני לא יודע כמה לא מנומסים פה, אבל מאיפה שאני בא, כשאתה גורם לאלמה להפסיק לחייך, אתה זה שצריך להתנצל. אבל בכל זאת, לא יכול להיות שבסוף את תשני את זאת שדיכאתי אותך. יאללה, הופה לרגליים, יוצאים לסיבוב. עשית את כל הדרך לארץ ישראל, לא? כי יש זמן שתהיה אותה.